אינטרקלאב מועדון קרב משודר בחסות בשגל ספורט בעם, יבוא ושיווק ציוד לקראטה, ג'ודו, אגרוף תאילנדי, ג'יוג'יצו, MMA ואומנויות לחימה. בשגל ספורט, יבוא ושיווק ציוד לקראטה, ג'ודו, אגרוף תאילנדי, ג'יוג'יצו, MMA ואומנויות לחימה. מועדון קרב. קיקבוקס, K1, הדרכה מקצועית ואישית. רמה בינלאומית, לפרטים והרשמה, 050-536-4476. שלום לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לאינטרקלאב מועדון קרב שנערך כאן בפברואר 2018 כאן בעמדת השידור הנוכלי לנדסיס אורי צבי, שלום אורי. שלום לך ולצופים. אורי, אנחנו רואים פה בזירה שני חניכים, את אמיר אילון ממועדון קרב ומולו את קיריל, קולגה כמו של קיריל מאשקלון. שניים מקבלים הנחיות אחרונות לפני תחילת הקרב הזה שאמור להיות בין שלושה סיבובים, ואנחנו כבר, אתה יודע, אומרים שלושה סיבובים, לא בטוח שזה יהיה שלושה, בואו נראה מה זה מתחיל, איך זה מתקדם. והשניים אורי יוצאים לדרך. כן, השניים האלה כבר היו בקרב פעם אחת, כלומר זו פעם השני של ישראלי, וסטיין טרקט עולג, פתח פה חזק מאוד, לא עולג, קיריל. קיריל, קיריל. פתח פה חזק מאוד, גם מוקות יכול מאוד על אמיר, אמיר בינתיים נתן את התשובה, אבל אני עכשיו אמיר רוצה לסגור את הכיף, גם כן מוקות חזקות, הוא בטובה מאוד. שניים בהחלט מחזיקים מהלימות, לא קייעות בסיבוב מספר אחד. כן, תשמע, מה שיפה בקרבות האלה בין החניכים הצעירים האלה, שתמיד פותחים כאילו אנחנו באמצע קרב מאוד מאוד חזק וכאלה. קיריל, אני כבר צופה כרגע בעיה אחת גדולה מאוד, מוריד את הראש המון. שים לב, הוא תוקף עם ראש למטה כל הזמן. כל הזמן, תסתכל, הוא תוקף ומוריד את הראש בבת אחת. אני חושב את העובדה שנראה שהאמיר קצת יותר גבוה ממנו, וככה שקירי יכול לגבוש את הברך של אמיר, זה יגמר ממש, ממש ככה, תקשיב, לפעמים חניכים מאמצים לעצמם איזשהו דפוס של פעולה, תסתכל, זה פשוט לא להאמין. הבחור תוקף ולא מסתכל לאן הוא תוקף, הוא פשוט תוקף, ממש. המכות שלו זה כמו תנועות של שחייה. מאוד מסוכן, מאוד מסוכן, והנה הבעיטה הזו של אמיר כבר עשתה את שלה. אין ספק, אמיר נשלח אל הפינה הלבנה, קיריל יילקח רגע אחד הצידה על מנת לראות עד כמה הפגיעה הזו הייתה קשה. היא הייתה קשה, אין ספק, קיריל יראה מבחינתו שהוא מסוגל להמשיך, ואם כך יהיה, השניים יחזרו למרכז הזירה וימשיכו. קיריל הוא בחור קשוח, הרי אפילו לא נזקק לבדיקה של הרופא בזירה. כן, זה יותר זעזוע שהוא קיבל שם, אין בעיה. השניים חוזרים, קיריל... הטעות חוזרת על עצמו. בדיוק. לא, זה דפוס העבודה שלו, רואים שזה דפוס העבודה שלו. אני מאוד מאוד מנסה להבין איך הוא רואה את המכות, כאילו הוא מוציא את המכות, מוריד את הראש מיד. איך הוא יודע אם הוא פוגע, לא פוגע? משלח, משלח, מה יבוא בו, שיטת מצליח. מדהים. טוב, אז הנה אמיר יעשה את שלו, כמובן ינצל כל פעם את מומנט העבודה של קיריל שלו, עובד נכון. קו האשכים של אמיר. כן. זה כשמתחיל לעבוד בצורה לא מושבת, זה עובד נכון. כן, אמיר הוא זה שכתב עבודה. מספר שניות, אני מאמין שהוא יחזור. קיריל יפתיד בפינה הלבנה. שניהם פה באו להילחם. באמת שניהם באו להילחם. אין ספק, הם התחילו בעוצמה אדירה. אין ספק. אבל, יש דברים שהרבה דברים פה היו צריכים להיות מתוקנים. לראות את קיריל עושה את העבודה הזאת. תשמע, קצת מתסכל משהו. תראה, המכות של קיריל הולכות לאיבוד, סתם שלא חזרות, אני יודע, כבר הרבה קצר, פשוט, לא יודע, אני לא יודע אם זה יימשך מעבר לסיבוב אחד. אם הוא היה עובד עם חניך עם טיימינג אדיר, תקשיב, כל מכה שלו הייתה זוכה לפשוט לבעיטה או לאגרוף, שהיה שולח אותו מחף, מקצה לקצה. זה לא הגיוני לעבוד ככה, אני עכשיו קיריל למצוא את זה. חבלים, קרב קצת מתחיל... להיות צולע, כן, כן, בעייתי,
קירי מבחינתו הראה את כל היכולת שלו, את כל סגנון העבודה שלו, שאין שם הרבה וזה בעייתי. עכשיו אמיר מחפש את העבודה. כן, בדיוק. אמיר ממשיך עכשיו לקטוש שם את... אבל אמיר הולך עם הכות ארוכות מדי וגם זהו, מתפס את... כן, זהו, הנה, עכשיו זה כנראה מסתיים לו. מועדון קרב משודר בחסות בשגל ספורט בעם, יבוא ושיווק ציוד לקראטה, ג'ודו, אגרוף תאילנדי, ג'יוג'יצו, MMA ואומנויות לחימה. בשגל ספורט, יבוא ושיווק ציוד לקראטה, ג'ודו, אגרוף תאילנדי, ג'יוג'יצו, MMA ואומנויות לחימה. מועדון קרב קיקבוקס, K1, הדרכה מקצועית ואישית, רמה בינלאומית, לפרטים והרשמה 050-536-4476.